שלום כולם, תודה שבאתם, טוב לראות אתכם שוב ואת החדשים בפעם הראשונה. היום אנחנו מרצאה תשיעית בסדרה שלנו הרהורי כסירה. בפעמים הקודמות נדדנו קצת בין יהודים, נוצרים, בודהיסטים, והיום אנחנו נזכה להתבשם מנוכחותו של אחד הכופרים שנדמה לי שהם האהובים על כולנו, או לחילופין מייסדה של דת חדשה, תלוי איך אתם מסתכלים על זה, זיגמונד פרויד. בתור מקרה מבחן של הכפירה במחשבה היהודית גרמנית המודרנית, ולצורך כך אני מאוד מאוד שמחה לארח כאן את דוקטור גלעד שרביט. דוקטור גלעד שרביט הוא עמית פוסט דוקטורט במרכז מינרווה להיסטוריה גרמנית בבית הספר לפילוסופיה באוניברסיטת תל אביב. הוא השלים את לימודי הדוקטורט שלו במחלקה לפילוסופיה באוניברסיטה העברית בירושלים, ואחר מכן יצא לאוניברסיטת קליפורניה ברקלי, תחילה כעמית פוסט דוקטורט במרכז ללימודי יהדות, ובהמשך כעמית במרכז למדעי הרוח. גלעד חוקר מחשבה יהודית מודרנית עם עניין רחב בפילוסופיה יהודית, ספרות ותרבות יהודית גרמנית, פילוסופיה גרמנית וקונטיננטלית, פסיכואנליזה ותיאוריה ביקורתית. מחקריו מתמקדים בצמתים שבין תיאוריות של היסטוריה, פוליטיקה ודת, במחשבה ובספרות יהודית גרמנית מודרנית. גלעד הוא בין האורחים והמחברים של האסופה Freud and Monotheism, The Violent Origins of Religion, שראתה אור בהוצאת פורדהם בשנה שעברה. ספר נוסף בעריכתו, Canonization and Alterity, Heresy in Jewish History, Thought and Literature, יצא לאור באביב הבא בהוצאת דגרויטר, וספרו תרפויטיקה וגאולה, פרויד ושלינג על החירות, עתיד לראות אור בקרוב. תהנו. אני אתחיל בתודה, תודה לכולם שהגיעו, ותודה מיוחד לזה קרמה, ויוחד ודפנה להזמנה לדבר איתכם היום. ההרצאה היום לקוחה מתוך פרויקט מחקר שאני התחלתי השנה באוניברסיטת תל אביב על מושג הכפירה במחשבה יהודית מודרנית. החלק הראשון של הפרויקט בו אני מתמקד היום עוסק בפרויד, ויש לי גם חלקים שעוסקים בבובר ובמנדלסון. אתם רואים אחריי קרבי על כנס שאני מארגן בסוף החודש בתל אביב, אז אם למישהו ממש ממש עדיין לא נמאס מכפירה או כופרים ויש לכם עדיין קצת רצון לשמוע על הדברים האלה, אז אתם מאוד מוזמנים לבוא ולשמוע. זה קורה, אני אעלה אחר כך את המודעה הזאת שוב כדי למי שישתתף איתנו. טוב, היום אני רוצה לעסוק בקשר בין כפירה וטראומה. עכשיו יש מסורת ארוכה ביהדות עדיין בנושא הזה. המסורת הזאת מתחילה עוד בחלק מההסברים של חז"ל לכפירה של אלישע בן אבויה מאחוריי, או האחר כפי שהוא נקרא בחלק מהמקומות. והסיפור המוכר ממסכת חגיגה הוא על ארבעה שנכנסו לפרדס, הסיפור על המפגש עם החוויה המיסטית. והסיפור מתאר לנו את בן עזאי, רבי בן עזאי שמת, רבי בן זומא שהציץ ונפגע, אחר שהפך לכופר, ורק רבי עקיבא שהציץ וחזר בשלום. והתיאור הזה מציג את האפקט של הטראומה בחוויה במסגרת המפגש עם העולמות העליונים, כלומר את הטראומה שבחוויה המיסטית. בן אבויה חשוב עבורנו בגלל, כי לפי חלק מהפרשנים הוא הופך כופר בגלל הטראומה שחווה. טראומה יצרה כפירה. היום אני רוצה אבל להציע יחס מורכב ושונה מעט בין טראומה וכפירה. לא בהכרח כזה שבו טראומה מסוימת מובילה לכפירה, אלא כזה שבו כפירה מובילה לטראומה, ומה ההשפעות של אותה הטראומה שנוצרה בעקבות הכפירה על המציאות החברתית והדתית ואפילו על ההיסטוריה. וכבר נגיד שמודל כזה, ובסוף אני רוצה לדבר גם על המחשבה בעולם היהודי גרמני מודרני, נראית לא כל כך קשורה לעולם הזה, כי אנחנו רגילים לחשוב על כפירה של הדור הזה הרבה פעמים כמהלך טבעי, נורמלי, תוצאה ישירה של הקדמה בהיסטוריה. אין כאן טראומה אצל היהודים בתחילת המאה ה-20 בגרמניה ובאוסטריה ובבלגיה ובצרפת, אלא שמחה או התלהבות של יהודים שהתרחקו מן המסורת. אבל אני רוצה לחשוב בכל זאת על טראומה, ובכלל על כפירה כמייצרת טראומה, ואני רוצה לעשות זאת עם פרויד, ובמיוחד עם ספרו האחרון משה האיש והדת המונותאיסטית. וזה דורש הבהרה אחרונה לפני שממשיכים. אני לא מתכוון בשום אופן להגן על הספקולציות ההיסטוריות של פרויד היום שנראות לא מהימנות, וזה בלשון המעטה, אלא לראות בספר על פרויד מודל מרתק לאופן שבו הפסיכואנליזם מבינה היסטוריה ומציאות חברתית. כלומר, כמו אדוארד סעיד ודרידה
ואפילו חיים יוסף ירושלמי, שכתבו ספרים חשובים על ספרו של פרויד על משה, מבלי לקחת את הטענות ההיסטוריות שלו ברצינות, חשוב לי פחות אם היהודים הרגו את משה או לא, תכף אני אדבר על זה, אלא מהו המודל הדתי, החברתי והפוליטי שהרצח הזה מציע לנו. אוקיי, אז התוכן שלי להיום זה קודם כל לדבר על האופן שבו אנחנו רגילים לחשוב על כפירה במודרנה, באמצעות דיון קצר בהתקבלות של הספר של פרויד על משה. אחר כך אני אעבור לדיון תיאורטי במודל של כפירה כטראומה שאני חושב שפרויד מציע לנו, ובחלק האחרון של הדיון אפנה למודרנה ויראה כיצד המודל הזה עשוי להסביר לנו את המציאות היהודית בסוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20. נתחיל. משה האיש והדת המונותאיסטית נכתב כסדרת מאמרים בין השנים 1938-1940. בספר הזה פרויד הציע טיעון מהפכני על ראשית ההיסטוריה של העם היהודי. הבסיס לעבודה נמצא בקשר מבני ומוכר יחסית בספרות, שפרויד מזהה בין היהדות ובין דת מונותאיסטית ששלטה כבר במצרים בתקופת שלטונו של פרעו המצרי אחנתון בערך 1350 לפני הספירה. עכשיו ההיסטוריה המקובלת מספרת כי המונותאיזם המצרי הזה היה קצר מועד והסתיים עם מותו של אותו פרעו. אך לפי פרויד היה למונותאיזם הזה המשך לא צפוי אצל היהודים. אחד מנסיכי הכתר המצרי שהיה קרוב לפרעו המת, משה היה שמו של אותו נסיך, החליט לשמר את הדת המונותאיסטית המצרית באמצעות הטמעתה על עם עבדים שחי במצרים באותה תקופה, הם יהיו היהודים לעתיד. לפי התוכנית של משה היהודים היו אמור להיות נושאי הדגל של אותה הדת שהמצרים דחו. אך ממשיך פרויד, הניסיון הדתי הזה לא צלח. העבדים היהודים התקשו להסתגל למגבלות ולאיסורים שהטיל עליהם משה המצרי בשם המונותאיזם, כמו למשל האיסור לעשות תמונות וברית מילה. ולכן לאחר שיצאו ממצרים הם התקוממו נגדו והרגו אותו. כלומר, יש משהו בדת המונותאיסטית שהם הרבה חוקים שאוסרים באופן בסיסי, בעיקר תחשבו על האיסור לעשות תמונה, חוקי כשרות, שהעבדים שחיו במצרים היה להם קשה להתמודד את זה, הם היו רגילים לדת הרבה יותר מתירנית, לדת פוליתאיסטית. ובתנ"ך יש איזה הדהוד כשחושבים על הרגעים שבהם היהודים מבקשים כל הזמן לחזור חזרה לסיר הבשר במצרים. אז החזרה הזאת לסיר הבשר במצרים זה לא לסיר הבשר הפיזי, זה לא לאוכל או לתנאים הפיזיים, הם היו עם עבדים. החזרה הזאת זה חזרה לדת שמאפשרת להם יותר דברים. ומה שפרויד אומר זה שברגע ברגע מסוים היהודים לא מתמודדים עם האיסורים והמגבלות ומורגים את משה. עכשיו אני אמשיך לפרט יותר על העניין הזה בהמשך, אבל כבר עכשיו אני בטוח שברור מדוע לרבים כל כך בסביבתו של פרויד חששו מן הספר. הן עניין הזהות המצרית של משה והן עניין הרצח של משה עוררו את דאגתם של רבים אשר פנו אל פרויד בדרישה שימנע מלפרסם את הספר בשנים כה רגישות לעם היהודי. הם חששו שפרויד מבלי להתכוון לכך הצדיק את הטענה של הרבה מאוד אנטישמים, כי הוא טען, גם אם לא התכוון לכך מפורשות, שהיהודים הם עם של רוצחים, היהודים הם עם של בוגדים. ארנסט ג'ונס בביוגרפיה על פרויד מספר למשל כי חברים הזהירו את פרויד כי הספר, ואני מצטט, יפגע ברגשותיהם של יהודים אורתודוקסים. ובמכתב מיוני 1938 של פרויד לחבר ארנולד צוואג בישראל, הוא מדווח כמעט בגאווה על יהודי אמריקני, אני מצטט שוב, שהתחנן בפניי לא למנוע מהעם העני והאומלל שלנו את אחת הנחמות שנותרו לו. עכשיו פרויד עצמו, איש בקיא היטב בהלכות העולם, היה כמובן ער לבעייתיות העמוקה של הספר, ולמעשה נמנע מלפרסם את החלק האחרון שלו בעודו באוסטריה, מהחשש שהוא יעורר את חמתם של אנטישמים בכנסייה הקתולית, ווילהם שמיט הוא אחד המפורסמים שבהם. הספר עלול היה לפגוע ביהודים בעיר, אבל גם במעמדה של הפסיכואנליזה. בהקדמה השנייה של החלק השלישי של הספר, שלושה חלקים, ובהקדמה לחלק השלישי, אשר הוא כותב כבר בגלות בלונדון, אחרי שהוא ברח מאוסטריה בעקבות האנשלוס הגרמני, הוא מספר. חייתי אז תחת חסות הכנסייה הקתולית והייתי שרוי בפחד שמא יביא פרסום חיבורי לאובדן חסות זו ולאיסור על עבודתם של חסידיה ותלמידיה של הפסיכואנליזה באוסטריה. אני חי בלונדון עכשיו, אורח רצוי, נושם לרווחה.
על שאותו לחץ הוסר מעליי ומותר לי לשוב ולדבר ולכתוב, וכמעט שאמרתי לחשוב כפי שאני רוצה, או חייב. אני מעז אתם לתת פומבי לחלק אחרון של עבודתי. אבל פרויד לא היסס לספר את הסיפור. בסופו של דבר, למרות כל העברות והבקשות, למרות החשש שלו לעצמו, למשפחתו ולעבודתו, הוא היה נאמן לאמת שמצא יותר מלכל דבר אחר. הסיפור על הרצח של משה המצרי היה צריך להיות מסופר גם בימים ההם, בהם העם היהודי היה לקראת חורבן. זה היה לפחות המסר עמו פתח פרויד את הספר, ואני מצטט מתוך ההתחלה. לשלול ממסורתו של עם את מי שהוא מפאר כגדול בניו איננו מעשה אשר יעשה בשמחה או בקלות ראש, לא כל שכן כאשר העושה עצמו אף הוא בן לעם הזה. וברם, אין שיקול או דוגמה שיניע אותנו לזנוח את האמת לטובת אינטרסים לאומיים לכאורה, מה גם שניתן לצפות שעברת הדברים תתרום להעמקת הבנתנו. ובאמת הביקורות הזוהמות לא יכלו לבוא. אברהם שלום יהודה, חוקר תולדות עם ישראל, למשל האשים בשנת 1946 את פרויד בסיום רשימה על הספר כי, ואני מצטט את החוקר, נראה לי שבמילים אלו אנו שומעים את קולו של אחד הקנאים הנוצרים הגדולים ביותר השונאים את ישראל. בובר בספר שלו על משה, רק 5 שנים אחרי הספר של פרויד על משה, פשוט לא התייחס לפרויד. בהערת אגב היחידה שהקדיש לספר הוא כתב שזה, ואני מצטט שוב, מצער שחוקר בעל חשיבות כה רבה בתחום שלו כמו זיגמונד פרויד יכול היה להרשות לעצמו לפרסם עבודה כה לא מדעית המבוססת על היפותזות חסרות בסיס. הסיבה בגללה אני מתעכב על התיאור המקובל הזה של השתלשלות האירועים לפני ואחרי פרסום הספר, היא שאני חושב שהיא מציגה בזעיר אנפין את האופן שבו אנו מבינים את הכפירה של פרויד ביהדות או בדעת, ואולי גם את מושג הכפירה במודרנה. ואני כבר מציין שחלק מהמוטיבציה שלי במחקר הזה בכלל היא לקחת או להוציא את מושג הכפירה מהדיון התוך דתי לדיון בין חילוניות ודתיות. פרויד המתעד אמת קשה, הוא מתעקש עליה למרות המחירים האישיים והציבוריים של אותה אמת, הוא דוגמה קלאסית לאופן שבו אנו חושבים על איש המדע נאור. אבל, וזו הנקודה החשובה וגם האירונית משהו, האימות החריף הזה בין אמת ושקר, מדע ודת, בעצמו מהדהד לוגיקה אחרת, פנים דתית של מאבק של הכופרים בדוגמה דתית. כי אני לא מתכוון לעסוק היום בהרחבה בתזת החולוניות או בסקולריזציה, ורק אגיד כי פרויד בקריאתי דומה מאוד למעשיו לכופרים שנבקו לאורך ההיסטוריה על האמת כנגד האורתודוקסים. כמו פרויד, גם הכופר הדתי הסכים לשלם על מאבק, על מאבקו בנידוי, חרם או הרחקה. פרויד סיפר את האמת, גילה את האמת, גם אם היא פוגעת, גם היא הרסנית, גם אם היא סופרה בשעה קשה ביותר של העם היהודי, כמו ישו או שבתאי צבי או הפרנקיסטים, אני מניח שעל כולם שמעתם בשלב כזה או אחר של הסדרה הזו, שלא יכלו אלא לבשר על האמת החשובה, האמת הגואלת שנגלתה להם. סטפן צווייג, הסופר היהודי אוסטרי וחבר קרוב של פרויד לקראת סוף ימיו, עמד בספרו העולם של אתמול בדיוק על העניין הזה. זמן רב לפני שתפסתי, הוא כותב, את מלוא ההיקפה של המהפכה הרוחנית של הפסיכואנליזה, כבשה את ליבי עמידתו החזקה, הבלתי מעורערת מבחינה מוסרית של אדם בלתי שכיח זה. סוף סוף ראיתי את איש המדע, כפי שיכול היה צעיר לחלום עליו כדמות מופת, זהיר בכל קביעה, כל עד בידו הוכחה אחרונה ופיתחון מוחלט, אבל נחוש בדעתו מול התנגדותו של עולם, של העולם כולו, השערה, תודה, הופכת בעיניו לוודאות תקפה. והרי הוא אדם צנוע ביותר באישיותו, אבל נכון להיאבק על כל דוגמה בתורתו. בגרמנית זה ידס דוגמה איזיינר לר, ונאמן עד דום לאמת האימננטית של התורה שהוא מגן עליה. התרגום העברי כמו המקור הגרמני מכוונים לשפה דתית ולא במקרה, שכן זו חושפת את הממד הקנאי המשיחי כמעט אצל פרויד. יש תורה, יש אמת, מוחלטים, ברורים, ודאים. יש אמת מעל כל ספק, אמת שמתנגשת בעוצמה ובצורה ישירה עם מה שמקובל, עם הקאנון, עם המסורת, אמת שפרויד יגן עליה גם בחייו, גם במחיר של סיכון מפעל חייו. זה לפחות האופן שאנחנו חושבים על פרויד כופר. אני רוצה להציע היום מודל אחר או משמעות אחרת
יותר מורכבת של כפירה אצל פרויד, שמתקשרת בין, או מתקשרת בין השאר עם זרמי עומק בתרבות ובמחשבה היהודית גרמנית בתחילת המאה ה-20. ואני כבר אקדים ואומר שאני חושב שהמודל שהצגתי ממש כעת של פרויד ככופר אנטי דתי קנאי מטעה ואינו מדויק לכל הפחות. בקיצור, לא ממש אמרתי דברים לעניין עד עכשיו. רבים בשנים האחרונות רואים בספרו האחרון של פרויד דווקא ספר של יהודי על יהודים. ההיסטוריון חיים יוסף ירושלמי בספרו החשוב על פרויד טוען למשל כי במשה האיש והדת המונותאיסטית, פרויד, אני מצטט את ירושלמי פה, הצהיר בזהירות וברצינות על עצמו כיהודי. משה האיש והדת המונותאיסטית היה ניסיון חשוב ואחרון עבור פרויד להסביר את אורח החיים היהודי במודרנה באמצעות סיפור על תחילת ההיסטוריה היהודית. פרויד לא היה קנאי דתי, כפי שלעיתים נטען, וכפי שעבודות קודמות שלו הראו. וגם אם היה כופר כמו רבים סביבו בחברה היהודית המודרנית, העבודה שלו תראה כיצד דווקא לכפירה הזו יש תפקיד חשוב ומרכזי בהיסטוריה של הדת בכלל ושל היהדות במיוחד. כלומר, אם אנחנו רגילים לחשוב על פרויד, הכופר, כאדם שכל מאבציו מוקדשים לפגיעה בשליטה של הדת, או להסרת השליטה של הדת, או לחתירה תחת מוסדות הדת, וככזה הוא באמת נראה לפעמים כפנאט אנטי דתי, הרי שעבודתו האחרונה על משה תציע מודל מורכב הרבה יותר לקריאתי של כפירה, לפיו הכפירה חשובה ואפילו מכוננת את ההוויה הדתית והיהודית בכלל. בחזרה למשה של פרויד אני רוצה לטעון היום שהספר של פרויד על משה מציג כפירה, ואפילו מודל מודרני של כפירה, אך לא באופן עליו עמדתי עכשיו, כלומר לא כמאבק של פרויד המדען למען האמת של, על הרצח של משה שהדת היהודית הסתירה או הרחיקה, במקום אני טוען כי הספר עצמו מתאר את מעשה הכפירה החמור ביותר האפשרי, במשה האיש והדת המונותאיסטית, העם היהודי כפר כפירה שאין לה אך ורע בתולדות העולם, העם היהודי בגד במנהיג העליון שלו, באיש שהוציא אותם ממצרים, הם סירבו סירוב שלם ומוחלט לקבל את האמונה שהציע להם, אמונה המונותאיסטית, ורצחו אותו. ולא רק שרצחו אותו, אלא גם שמחקו את הרצח הזה מההיסטוריה הרשמית שלהם. הם הדחיקו את מעשה הרצח עד כדי כך שהוא נעלם מן התנך. זה מה שפרויד אומר, שהם הדחיקו את הרצח עד כדי כך שהם העלימו אותו מהתנך. ותסכימו איתי שאין ולא יכולה להיות כפירה גדולה יותר, דחייה חזקה יותר של דוגמה דתית. עכשיו פרויד כבר עכשיו לא חשב שהוא מציע מודל של כפירה בספר, הוא עסק בשאלת הטראומה והשפעתה על המציאות החברתית הדתית וההיסטורית. אך אני מבקש לטעון שהדיון של פרויד בהיסטוריה היהודית למעשה מציע מודל פסיכולוגי חשוב ומקורי של כפירה כטראומה. אחד היתרונות הראשונים של המודל נעוץ לדעתי בכך שפרויד מאיר את האופן שבו הכפירה היא מעשה אלים. עבור פרויד לכפור במובן עמוק זה לרצוח. הכופר פוגע בהגמוניה או במנהיג. כפירה עבור פרויד היא מעשה של עבירה נגד המסורת, נגד האורתודוקסיה. מעשיו של הכופר דומים באופיים לרצח של העמדה בה הוא כופר. כפירה היא לא מעשה ניטרלי מבחינה רגשית או חברתית, אלא מעשה עמוס ברגשות, כאב ואלימות. אם נשים זאת במונחים פסיכולוגיים, הכפירה היא אקט טראומטי. טראומה מתרחשת לא רק ברמת האינדיבידואל, אלא גם ברמה החברתית. טראומה שחרותה בלב הכופר או הכופרי, טראומה שהסיפור של משה חושף ומציג את השפעותיה הנרחבות. ובנקודה הזאת אני רוצה לעשות הבחנה בין משומד וכופר. עכשיו משומד נניח זה כמו אפוסטייט וכופר זה הרטיק באנגלית, ומשומד בדרך כלל מתייחסים לעניין של מישהו שעבר לדת אחרת, מישהו שעבר מיהדות לנצרות. כופר זה מישהו שיצא נגד היהדות. אז מה שמעניין אותי זה לא המשומד שעבר, אלא הכופר שיצא נגד. ומה שאני חושב שצריך לחשוב דרך את הקטגוריה הזו על מה שקורה בעולם היהודי בתחילת המאה ה-20, בניגוד למה שמקובל לחשוב עליו. ואני טוען שהמעשה הזה הוא מעשה בכלל לא פשוט מבחינה פסיכולוגית. עכשיו צריך לראות שהמודל הזה של כפירה מתואר במידה מסוימת מנקודת המבט של משה, או מנקודת המבט של ההגמוניה או האורתודוקסיה. הכפירה מספר לנו משה היא כמו בגידה, העם בגד ממשה. אבל זה לא תמיד האופן שבו כופרים ירצו לחשוב על כפירה.
לפעמים, אולי אפילו ברוב הפעמים, הכופר חושב שבידו האמת ושהוא מציל את האחרים מטעות במעשיו. ואולי אפילו מכפירה חמורה יותר. לעתים אחרות הכופר לא רואה בעצמו כלל כופר, אלא רואה באחרים כופרים. כך למשל חשבו ממשיכיו של שבתאי צבי, על עצמם ועל היהדות הרבנית. שבתאי צבי לא היה כופר, היו אלה הרבנים שחטאו, כשלא הכירו בכך שהמציאות השתנתה בעקבות בואו של שבתאי צבי הוא המשיח. כנ"ל עם תלמידי ישו, מי שכופרים בנצרות זה היהודים, שהם לא הבינו שמשהו השתנה בעקבות ההגעה, ולא הבינו טוב את התפקיד ההיסטורי והדתי של ישו. כלומר, במובן מסוים החיבור בין כפירה לטראומה נראה על פניו קשור באופן שבו ההגמוניה או הרוב רואים את הכופר. הכופר כרוצח. אבל, וזו נקודה חשובה, המודל של פרויד ידגיש גם אמביוולנטיות עקרונית בעמדה של הכופר. בעוד שנראה שהכופר באופן בסיסי בטוח בעצמו, בטוח באמת שבידו. בדיוק כמו שפרויד היה כפי שהצגתי אותו. פרויד נראה מיד יזהה בספרו על משה מציאות נפשית סמויה, שונה. ספרו של פרויד יעמוד על הנטל הרגשי של הכפירה. פרויד יצליח לאתר מעבר להצהרות המודעות של הכופר, מעבר לאמונה המוחלטת של עצמו, בעצמו. בושה, אשמה ואפילו טראומה. במילים אחרות, עם פרויד ניתן יהיה לטעון כי שבתאי צבי סבל, גם אם באופן לא מודע, מן ההשפעה הדרמטית של מעשיו. הוא סבל מפני שרצח גם אם באופן סמלי את הרבנים. ועל מנת להסביר את העמדה הזו של פרויד לעניין הטראומה, או הקריאה שלי את העמדה של פרויד לעניין טראומה וכפירה, עלינו לראות כיצד שרשרת האירועים שמתאר פרויד בראשית ההיסטוריה היהודית קשורה במודל שהציע בספרו טוטם וטאבו כמעט 3 עשורים קודם לכן. ככה, להזכיר, בטוטם וטאבו פרויד טען כי בעולם הפרהיסטורי התנהלה אנושות במסגרת של שבט קדמון שבו אב חזק ועוצמתי שלט בכוח ובעריצות על שאר חברי השבט שהיו למעשה בניו ובנותיו. האב דיכא בכוח את הבנים והיה בעל גישה בלעדית לכל המשאבים החומריים של השבט, ובמילים פשוטות האב לקח את כל הבנות לעצמו. בתגובה למעשיו אנשים, הבנים סליחה, בשבט התאגדו ורצחו את אביהם השליט או העריץ, ממש כמו העם היהודי, הבנים של משה שהרגו את משה שכפה עליו את חוקיו דורות רבים אחר כך. אני אגיד עוד פעם, בתחילת ההיסטוריה האנושית, פרויד חושב שיש עם, לא עם, ושבטים, עם כל שבט מאורגן סביב אב קשוח, עריץ, שקובע הכל ממש בצורה מוחלטת, הוא לוקח לעצמו את הכל, הוא לוקח לעצמו גם את כל הנשים, הבנים סובלים תחת האב הזה, ובתגובה לכך, לעובדה הזו שהוא קובע את החוקים, והוא לוקח את הכל לעצמו, הורגים אותו. במובן הזה, הם דומים לבנים, או לעם היהודי, שהבנים של משה, שגם כן סבלו מן החוקים של משה, וכתגובה על העריצות שלו, הורגים אותו. אבל טוען פרויד, הרצח של הבנים את האב הקדמון, הסתיים בתוצאות לא צפויות. הבנים חשו חרטה ואשמה על מעשה הרצח. הם שנאו את האב שהטיל עליהם את חוקיו בכוח, אבל גם אהבו אותו. כתוצאה הם החליטו לשמר את דמות האב בדמות של פסל טוטם שהקימו. באמצעותו הם קיוו שיוכלו להחזיר גם אם באופן סמלי את האב שרצחו. בנוסף לכך הם החזירו את חוקיו של האב הקדמון בצורת החוקים של דת הטוטם הראשונה. לדוגמה, כמו שהאב לקח לעצמו את הנשים, ולמעשה אסר על הבנים מגע עם בנות המשפחה, כך הם הטילו על עצמם את החוק הראשון בהיסטוריה שלפי פרויד היה איסור העריות, איסור גילוי העריות. כלומר, הדרך של הבנים להתמודד עם הרצח, עם מה שהם עשו, עם הטראומה על הרצח של האב, הייתה להחזיר את האב בצורה דמיונית, או להפוך אותו מאב ממשי לאב שמגולם בדמות של הפסל הטוטם, ומהחוקים של האב הממשי הם הטילו עליהם את החוקים הראשונים של הדת, וזה החוק של איסור העריות. כלומר, הם החזירו גם בצורה דמיונית את מי שהיה אב ממשי כדי להתמודד עם האשמה והבושה שהם חשו על הרצח. את אותו המודל מצא פרויד בראשית היהדות. פרויד טוען כי גם היהודים חשו חרטה ואשמה על רצח משה.
אך לעומת הבנים של אב הקדמון שיסדו את הדת הראשונה בהיסטוריה, היהודים הצטרפו לדת אחרת. הם הלכו ומצאו להם משה שני במדבר, כהן מאזור מדיין. כלומר את משה הראשון המצרי שרצחו, הם החליפו בכהן של אל מקומי. העם היהודי בחר לשכוח את דת משה ואת רצח משה באמצעות משה אחר, מקומי ופשוט. משה מקומי, כהן פשוט, נביא של דת אחרת אשר התירה את הדברים שהמונותאיזם מסר. נגיד את זה עוד פעם מעט. הם רוצחים את משה בפעם הראשונה, וכדי להתמודד עם האשמה הם לא מייצרים את החוקים שלו מיידית, אלא מחפשים דרך לשכוח אותו, והדרך שהם שוכחים אותו זה שהם מצטרפים לדת שקיימת כבר באזור סיני גם כך, וזה דת שבמקרה, לפי פרויד, השם של התון, הכהן של אותה הדת, זה גם משה. כלומר, לפי משה יש לנו שני, לפי פרויד יש לנו שני משה בהיסטוריה. משה המצרי, משה המדיני, ושני הדמויות שלהם כמו התחברו בסיפור התנכי והפכו לאחד. ומה שמיוחד במשה המדיני, זה שהוא דת שמכירים. דת פוליטאיסטית שמתירה להם את כל הדברים שמשה הראשון המצרי אסר עליהם. והם מאוד נוחים לחזור אל הדת הזו, ולשכוח את משה הראשון. עכשיו, אז הנקודה הזו חשובה למודל של הכפירה שאני מציע, כי כאן אנו רואים כיצד במשה האיש ודת המונותאיסטית פרויד עבר ממודל של טראומה למודל של כפירה. בספר על משה הכפירה היא לא רק סירוב לקבל הנחיה דתית, או ביטול של עמדה דתית. זה רק החלק הנגטיבי של מעשה הכפירה. כפירה היא גם מעשה המציע עמדה חלופית לעמדה המסורתית או ההגמונית. היהודים לא רק רצחו את משה, כמו בניו של אב הקדמון. בשונה מקודמיהם, אשר החזירו את ציוויו המקוריים של אב דרך הדת הטוטמית הראשונה, היהודים ביקשו להם דת אחרת, שונה לחלוטין מהדת המונותאיסטית של משה המצרי. הם לא רק רצחו את משה, אלא גם החליפו באופן אקטיבי את הדוגמה המונותאיסטית באחרת. אבל גם זה לא היה סוף הסיפור. לאחר כמה דורות, תחת הדת של משה המדייני, תקופה של חביון, latency באנגלית, זה המונח של פרויד, הדת הראשונה, המונותאיזם המצרי, חזרה לפני השטח והפכה לדת הרשמית של היהדות. את המהלך הזה פרויד מצייר באופן הבא. עובדה זו מרשימה ויוצא דופן עד כדי כך שאנו חשים זכאים לחזור ולהתבונן בה. עם היהודים נטש את דת אתון, הדת המונותאיסטית, שהובאה אליו על ידי משה ופנה לעבוד אל אחר שנבדל אך במעט מן הבעלים של עמי הסביבה. כל מאמצי המגמות המאוחרות יותר לא הצליחו להסתיר את העובדה המבישה הזו. אבל דת משה לא נעלמה ללא זכר, איזשהו זיכרון אליה השתמר, אולי מסורת מעורפלת ומעוותת. ומסורת זו, על עבר גדול שהוסיפה לפעול ברקע, צברה בהדרגה כוח על רוחם של האנשים, הצליחה לבסוף להפוך את האל המצרי לאלוהי משה, ולהאיר לחיים את דת משה, שנוסדה מאות שנים רבות לפני כן, ונזנחה אחר כך. החזרה של עם היהודי אל דת משה מוסברת באמצעות התיאוריה הפסיכואנליטית של החזרה של המודחק, The Return of the Repressed. פרויד טוען כי הטראומה של מעשה הכפירה הרצחנית לא נעלמה, אלא הודחקה אל מתחת לפני השטח. כלומר, בשלב הראשון, עם היהודי הדחיק לחלוטין את האשמה והצער על הרצח של משה. הם שכחו לגמרי את משה. אבל, לפי פרויד, גם כשהם הדחיקו את משה, והדחיקו את המעשה של רצח משה, הם עדיין סבלו מן האשמה על הרצח. האשמה הודחקה ולכן לא הורגשה באופן מודע, אבל היא עדיין הייתה קיימת. העם היהודי במילים אחרות נאבק עם האשמה גם אם מעולם לא הכיר בפועל בהשפעתה על המציאות הפסיכולוגית והחברתית שלהם, בדיוק משום שהיהודים הצליחו לדכא אותה בהצלחה. הטראומה הייתה קיימת, אבל רק במציאות הפסיכולוגית הלא מודעת. המודל הזה אני טוען חל גם על מעשי כפירה עתידיים של שבתאי צבי וכופרים אחרים. גם הם לא הרגישו מיד את האשמה והטראומה, אפילו לא בדורות הראשונים של האחר מכן. אבל השלכות פסיכולוגיות עמוקות של מעשיהם היו גם היו. וחברה לפרויד, לאחר מספר דורות הוא טוען, הטראומה חזרה אל המציאות החברתית היהודית. הטראומה יצאה ועלתה מהלא מודע הקיבוצי, והיא לא סתם חזרה, היא למעשה כפתה על היהודים שכפרו ביהדותם לחזור ולקבל את העקרונות להם התנקרו קודם לכן. כלומר, היהודים שכפרו כפירה שלמה ומוחלטת בדת שציווה להם משה, חזרו וקיבלו עליהם בגלל האשמה על הרצח, בדיוק את אותה הדת, בעוצמה פסיכולוגית ורגשית, שלא הייתה לדת היהודית קודם. כעת,
הם סמכו והתגאו בדיוק באותם החלקים מהם סבלו בעבר. במילות פרויד, אין אף חלק אחר בתולדות הדתות שהובהר לנו בשקיפות גדולה יותר מייסוד המונותאיזם ביהדות והמשכו בנצרות. נראה שהרעיון המונותאיסטי נעקר מקרקע והוא עבר אל עם אחר, ואחרי תקופת חביון ממושכת הוא כובש את למאב הזה, נשמר על ידיו כרכוש יקר, ומאז הוא מקיים את העם בחיים בעניקות לא תחושת נבחרות. במילים פשוטות, התוצאות על מעשה הכפירה היהודי שונות לחלוטין ולמעשה הפוכות ממה שהיינו מצפים לראות. הכפירה לא ביטלה את הוקפה ומשמעותה של הדת היהודית, אלא להפך, הכפירה יצרה את התנאים הפסיכיים ההכרחיים להשלטה מוחלטת ומלאה של הדת היהודית על עם העבדים. הדת היהודית הפכה כזו רק בזכות המעשה הכפירה והבגידה של היהודים הראשונים. הכפירה לא הובילה ליצירה של דת חדשה. היה זה מעשה שהוביל לחזרת היהודים, היה זה למעשה מעשה שהוביל לחזרת היהודים אל הדת המקורית באופן שיקבע את ההיסטוריה היהודית אלפי שנים קדימה. ההתעצמות וההתחזקות של הדת היהודית, קובע פרויד, תלויה הייתה בטראומה של הכפירה. במכתב ללו אנדריה סלומה עוד ממאי 1935, פרויד ניסח זאת באופן הבא. דתות חוות את הכוח הקומפולסיבי שלהם לחזרה של המודחק. הן זיכרונות שנאורו שוב של פרקים עתיקים, נשכחים ורגשיים מאוד של ההיסטוריה האנושית. בהיסטוריה היהודית שחיבר פרויד, הדת היהודית זכתה להצרחה רק בזכות מעשי הכפירה. הכפירה הנוראה חרתה טראומה כה גדולה בליבותיהם, עד שכמה דורות מאוחרת הם לא יכלו אלא לחזור אל הדת שאבותיהם דחו. פרויד אם כך מציע לנו מודל שבו הכפירה מבטיחה את המציאות הדתית כנגדה יוצאים הכופרים. הכפירה היא מעשה המכונן את הדתי. הדת מתקיימת באמת רק ברגע שבו יש כפירה. עד מעשה הכפירה, עד הרצח, הדת חסרה את האלמנט הרגשי שהופך אותה לנצחית או לעמידה בפני תודות ההיסטוריה. רק הכפירה המוחלטת, הטוטלית, היא זו היוצרת את הדת כארגון חברתי אורגני ושלם. זו הדיאלקטיקה של הכפירה אצל פרויד. כפירה מובילה להתעצמות דתית. צריך רגע שמישהו יגיד לא. לא מוחלט ועוצמתי, לא אלים. צריך שיהיה רצח ואז אשמה, כדי שיהיה משהו שיחזיק באדם מבפנים, וחייב אותו לציית בדיוק לאותם העקרונות שקודם יצא כנגדם. הכפירה היא הרגע שבו מערכת העקרונות החיצונית הפורמלית הופכת לסכמה נפשית פנימית. עד הכפירה היה זה משה שחייב את היהודים לציית להם. אחרי הכפירה הם ביקשו לעשות זאת בעצמם, מבלי שהיו צריכים עוד את הגורם המתווך. עד הכפירה הייתה הדת יהודית רק מערכת של עקרונות שיכולה הייתה להיעלם אם משה היה מת כמו הכנתו. אבל בגלל מעשי הרצח, בגלל הכפירה, הפכה הדת המונותאיסטית לדת ששלטה בליבותיהם מאז ועד היום. נדגיש, פרויד לעולם לא התחייב על הצורה של הטראומה בראשית כל דת ודת. הוא התעקש שטראומה חייבת להיות, אך לא התחייב לגבי הצורה ההיסטורית הקונקרטית של הטראומה. רק על היהדות הוא התחייב. ביהדות כפירה יצרה את הטראומה, וכיוון שאין דת לפי פרוידים, אין אם לא הייתה טראומה. במקרה של היהדות, לא הייתה יהדות אם לא הייתה כפירה. במילים אחרות, בתיאורו של ההיסטוריה היהודית, פרויד מחליף את ההתגלות הדתית בכפירה. אם ניקח את הסיפור המקראי כפשוטו, מה שפרויד לא עושה, האירועים סביב הר סיני היו כה משמעותיים בגלל, לא בגלל ההתגלות שהייתה על ההר, אלא בגלל הכפירה שמתחת. העבודה הזרה סביב עגל הזהב, לא מתן תורה, היא שבישרה את תחילת ההיסטוריה היהודית. אבל החזרה של היהודים מלדת משה לא סיימה את הדרמה ההיסטורית לפי פרויד. המודחק לא סיים את השפעתו. כמו אצל האינדיבידואל, שם הטראומה בילדות ממשיכה ומשפיעה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם גם במהלך החיים הלאה, גם בהיסטוריה החברתית לפי פרויד הטראומה הראשונה ממשיכה לפעול ואמורה לחזור שוב ושוב לאורך ההיסטוריה. כפי שהוא הראה כבר בדוטם וטבו, טראומת הכפירה לא הייתה אירוע אחד ראשון מקומי שהיה והסתיים, אלא דבר שנוכח בעוצמה גם בהמשך ההיסטוריה. טראומה של הכפירה לא נעלמה, להפך היא תשפיע על חיי היהודים אלפי שנים קדימה. אם נשים זאת במונחים כלליים יותר, ביהדות הכפירה הראשונה והחזרה ליהדות של הכופרים הראשונים לאחריה הייתה רק אירוע ראשון בשרשרת של אירועים של חזרה של המודחק,
כלומר החזרה של הטראומה של הכפירה. וכיוון שאצל פרויד, ואני אגיד את זה עוד פעם, מה שיש אצל פרויד זה את הרעיון הבא. הטראומה שקורית בתחילת החיים אצל הפרט חוזרת. אם ילד עבר טראומה הוא יחזור אליה עוד פעם ועוד פעם במהלך החיים. לפי פרויד אותו התהליך מתקיים גם ברמה של עם. עם שמתחיל בטראומה חוזר לטראומה פעם אחר פעם אחר פעם. אבל בגלל שהטראומה היהודית מתחילה בכפירה, גם אצל בדת היהודית כפירה יהיה המומנט או יהיה המימד דרכו הטראומה חוזרת. כלומר כפירה לא הייתה רק בהתחלה, אלא כפירה תמשיך ותופיע כל פעם בהמשך ההיסטוריה. אוקיי? ואני רוצה לקרוא חלק על מה שהוא אומר לעניין איך זה נראה במהלך ההיסטוריה. משום שהתגובות שנוצרו במשעת המגננה ושינויי העני מתגלות כמכשולים המעכבים את הטיפול במשימות החיים החדשות, כך שהדבר המעורר קונפליקטים קשים בין עולם המציאות החיצוני לבין העני המבקש לשמר את הארגון שהושג בקושי קורב במאבק המגננה. יש להכיר בחוויון של הנוירוזה ביותר רדומה בין התגובות הראשונות לטראומה ובין ההתפרצות המאוחרת של המחלה, כי בתופעה טיפוסית אפשר לראות במחלה זו גם ניסיון החלמה. וקטע קצת מורכב אצל פרויד, אבל מה שהוא אומר במילים פשוטות ושהטראומה לפי פרויד חוזרת גם אצל הפרט וגם אצל החברה ברמה החברתית, כאשר ההדחקה אינה מתאימה יותר למציאות החיצונית באופן שמאפשר לדחפים ולזיכרונות החבויים לפרוץ החוצה. כן. המציאות משתנה וגורמת לכך שההדחקה פחות מוצלחת. במונחים של מודל היסטורי, הטראומה פורצת כאשר משהו בחיי העם משתנה באופן כזה שמוביל לכך שהאחיזה של הטראומה הראשונה בחיי הנפש חלשה יותר, מוצלחת פחות. משהו בחיי העם כמו נותן מקום לטראומה לפרוץ החוצה. זה יהיה אם להמשיך את המודל בדיוק הרגע שבו מתרחשת כפירה נוספת. בעדות הטראומה חוזרת דרך הכופר או כופרת המבקשים לחרוג מן המגבלות, מן המסגרת הדתית, שהטילה על העם הטראומה הראשונה. הכופר, אם תרצו, רואה מבעד למחסמים שהשית הרצח על רצח העם, רצח משה על העם. הוא רואה מבעד לדוגמה הדתית. זה מה שהכופר עושה. אך ופה הנקודה החשובה, מעשיהם של הכופרים בהמשך ההיסטוריה לא יפסיקו את שליטת הדת על העם. להפך, הכופר או הכופרת למעשה ייצרו טראומה חדשה שתהדהד את הטראומה הראשונה וכך תגביר את שליטתה. הכפירה החדשה היא בדיוק חזרה של הטראומה הראשונה המנחיכה מחדש את עוצמתה הרגשית בלב העם. ופה דיאלקטיקה נוספת של הכפירה ביהדות. הכופר מציע לכאורה דרך אחרת, דוגמה אלטרנטיבית, ממש בשלב בו זו המקורית מאבדת מכוחה. אך הנה דווקא המעשה הזה למעשה חוזר ומבטא מחדש את הטראומה הראשונה שהודחקה ולכן מחדש את כוחה. ביהדות החזרה של המודחק, בגלל שהיא פועלת על ציר של כפירה, רק תארגן מחדש את הטראומה הישנה. הכופר הוא זה המציג את ההיחלשות של האחיזה של הטראומה, ובגלל זה הוא רואה דרך אחרת. אבל מעשיו מייצרים מחדש את העוצמה של הטראומה, של מה שהוא חשב שלא מתאים יותר. ובמילים פשוטות, בהיסטוריה של העם היהודי, הכופר חוזר אל הטראומה הראשונה, מציג את הטעות שבהליכה בעקבות הדוגמה שנוצרה בעקבות הטראומה הראשונה, אבל בגלל שהוא עושה את זה בשיטה של טראומה, הוא עוד פעם מייצר מחדש את אותו מכניזם שהוא ניסה לפרק. וכך אני טוען מחליף המודל המוצע את תפיסת המשיחיות היהודית של גרשום שלום. בדומה לטיעוניו של שלום על התפקיד החשוב של המשיחיות כעיקרון דינמי בלב ההיסטוריה היהודית, אולי דיברתם על זה במהלך ההרצאות פה, מודל הכפירה כטראומה מסביר את חיוניותה של היהדות באלפיים השנים האחרונות. אני מציע כי החזרה של המודחק המתמשכת לא חותרת תחת המסורת היהודית, אלא מחזקת אותה. כפירה היא הכוח המניע של היהדות. היא כמו עוצמה למודעת המבטיחה את ההישרדות של היהדות ומגבירה את שליטתה. אירועי הכפירה אינם חותרים תחת היהדות, כפירה מגנה על היהדות. וכדי להסביר את הטענה הזו, אני רוצה לפנות אותה לכפירה במודרנה היהודית. ומטרתי כאן היא להראות כיצד מודל הכפירה שמציע פרויד בשנת 1939-40 מהדהד את הדרמה
של החברה היהודית גרמנית בתחילת המאה ה-20. עכשיו אין לנו הרבה זמן לדון בכך, אבל חשוב לציין שהדמות של משה הייתה כמו אלטר איגו עבור פרויד. זה התחיל בסדרה של חלומות של פרויד על משה מגיל צעיר, שהוא מתאר בפשר החלום. זה ממשיך במאמר שלו על הפסל של משה של מיכאל אנג'לו, שהוא פרסם, זה היחידי לדעתי שהוא פרסם באופן אנונימי. הוא פרסם אותו ב-1914 בצורה אנונימית, ורק ב-1925 הוא הסכים לכנס את המאמר הזה בסופה שלו, והוא קרא לספר הזה במכתב לחבר מ-1925, הילד הלא אנליטי הזה הפך ללגיטימי. זה ממש מראה את העוצמה הרגשית שיש לו עם העניין של משה. ומשה והאיש ודת המונותיסטית הוא כמובן הביטוי השלם ואולי המורכב ביותר של החשיבות של משה לפרויד. עכשיו הטענה המקובלת היא שמשה היה דמות באמצעותה פרויד חשב על זהותו ומעמדו כיהודי בעולם הנוצרי, על מעמדה של התיאוריה הפסיכואנליטית כמדע יהודי ועל יחסו למסורת של אבותיו. והנה בדיוק במקום הזה, כשפרויד חוזר למשה בפעם האחרונה בחייו, הציר המרכזי של העלילה עוסק ברצח של משה, בכפירה של ההמון בדת היהודית. כפירה, וזו נקודה שאני רוצה להדגיש, ששקולה לכפירה שלו במסורת היהודית. הרבה פעמים הטיעון הוא שפרויד מזדהה עם משה. כמו משה גם פרויד נבגד על ידי העם. העם במקרה של פרויד זה חברים בחברה הפסיכואנליטית שבוגדים בו פעם אחר פעם אחר פעם. אז בהתחלה יש את אדלר ואחרי זה יש את יונג וכל פעם יש מישהו אחר שבוגד בפרויד, והרבה אנשים אומרים שכשהוא חושב על משה הוא חושב עליו בדיוק כמוהו, עוד אחד שנבגד על ידי העם. אבל אני מציע לראות את היחס שבין משה לפרויד קצת אחרת. פרויד בספר האחרון הוא דווקא חלק מהעם, שכן הוא ואחרים סביבו בחברה היהודית גרמנית בגדו במסורת היהודית, כמו העם היהודי שבגד במשה בראשית ההיסטוריה. פרויד הרי היה ער על ההתרחקות ההולכת וגוברת של סובבים אותו מן המסורת והדת היהודית. חבריו, תלמידיו היו כולם יהודים שבחרו להתרחק מדת אבותיהם, לכפור בה. הוא עצמו היה סמל חשוב להצלחת האסימילציה של היהודים בתרבות הגרמנית. כלומר פרויד לא היה משה. הוא עצמו גם כמו חבריו היו עם שביקשו לרצוח את היהדות ולפנות חזרה אל הפגניזם המדבר, אל הנוצרי והגרמני. ובדיוק ברגע הזה, בדיוק בספר האוטוביוגרפי הזה, פרויד מציע מודל של כפירה שבו בניגוד להיגיון הפשוט הכפירה דווקא מובילה לחיזוק ולביסוף כוחה של הדת היהודית. האם ייתכן כי פרויד מתאר בנקודה זו את המציאות היהודית גרמנית המודרנית? האם הספר משה האיש בדת המונותאיסטית סיפר למעשה את הסיפור של העם היהודי במעבר המאות? יש יתענו כפי שהזכרתי בתחילת ההרצאה שהקטגוריה של הכפירה כלל לא רלוונטית לחקר המודרני. במאות ה-19 וה-20 יהודים כמו פרויד פשוט עזבו את המסורת היהודית ולא פעלו ככופרים. הניכור מהמסורת היהודית נראה היה מסקנה טבעית של תהליכים היסטוריים רחבים שנקבעו מראש. ההתרחקות מהדת הייתה תהליך רצוי, ואובדן הזהות היהודית דבר טבעי. עניין שיש להיות אדישים כלפיו, כזה שלא עורר רגש מיוחד, לא הייתה טראומה, אם כבר הייתה התלהבות, תקווה וביטחון של אותם יהודים שנטשו את דרכי החיים המסורתיות והצטרפו לחברה החילונית הגרמנית. ועדיין, עבודתו הקלינית של פרויד עם מטופלים נוירוטיים כמו גם עבודתו התיאורטית על טוטל מטבו ועל משה, הראתה כי לעתים קרובות אנו לא מודעים למתחולל בקרבנו. אנחנו לא מודעים לטראומה, לאשמה. כנגד אלה שראו בכפירה תוצאה היסטורית צפויה ולכן גם ברורה ואפילו לא מיוחדת, פרויד בעבודתו על משה מציע את האפשרות שבתהליך ההתרחקות מהדת, תהליך הכפירה ביהדות, אפשר שהיו מעורבים גם סבל, אשמה ומצוקה נפשית. עבודתו העלתה לפני השטח את מה שדורות שלמים בחברה היהודית עמלו להדחיק. הכפירה שלהם במסורת לא הייתה טבעית, אלא קשה ותובענית ובעלת השלכות רבות ורחבות היקף. ראו לשם דוגמה אחת כיצד תיאר גרשום שלום את מקומה של הדת בבית אוריו בברלין. מטקסי הדת נשמרו אצלנו כחגיגות משפחה רק לילות שבת וליל הסדר, ואז התכנסו בני שלום כולם בבית סבתא ואחר בבית אבי או לפי התור בבית אחד מאחיו. הקידוש נעשה בניגון מסורתי מבית סבא, אך הובן רק באופן חלקי.
הטקס לא מנע מאיש להציג אחר כך מנרות השבת סיגר, סיגריה או סיגר. מכיוון שאיסור השבת, שאיסור האישון בשבת היה מהלאווים המפורסמים ביותר בין היהודים, היה באישון מסוג זה משום לעג ביהודים. בשבוע הפסח הונחו על השולחן מצות ולחם בשתי סלסלות צמודות. גם בימים הנוראים, ובפרט ביום הכיפורים שהרוב המכריע עדיין היו צמים בו, הלך אבא לבית הדפוס ועל צום הס מלהזכיר. הטקסט הזה מקריא לכאורה אגביות. אביו של שולם הלך לבית הדפוס גם ביום הכיפורים כמו כל גרמני. אבל הטקסט הזה מבטא בעיניי גם את העוצמה הרגשית, את המחיר הרגשי אותו שילמו היהודים בגרמניה בגין הכפירה. אם נקרא את הטקסט הזה יחד עם פרויד, שפקפק תמיד בהצהרות המודעות של מטופליו, נדגיש כי שולם ומשפחתו לא סתם התעלמו מטקסטים, מהטקסים החדתיים, באדישות, אלא בהפגנתיות, בבוז. הם הדליקו נרות, אבל הקפידו להדליק גם סיגר עם אותם הנרות, רק כדי להראות עד כמה הנרות חסרי משמעות. הטקס הזה, טקס הכופרים הזה, בלב הטקס היהודי, מציג את האמביוולנטיות שהם חשו כלפי זהותם. אותה אמביוולנטיות שפרויד תיאר היטב במודל התרפויטי שלו. הם נראו אדישים, אבל פרויד היה אומר שהם בא בעת סובלים. הם נראו בטוחים, אבל לא תמיד התנהגו כך. כדי להבהיר, אינני טוען שכל או אפילו רוב היהודים המתבוללים סבלו מטראומה. הטענה שלי שטראומה היא תוצאה אפשרית של התבוללות יהודית, ושבדיוק בגלל מבנה הטראומה, כמעט בינינו מסוגלים לזהות את השפעתיה הישירות והמיידיות. המסמכים הרשמיים של המודרניות היהודית הגרמנית חייבים היו למחוק את הטראומות האלה. בדיוק כמו שהתנ"ך מחק את העדויות לרצח משה. רק תופעות הלוואי של הטראומה יוכלו להיות נגישות. אבל, ואני תכף מסיים, יותר מדיון בדור ההורים, פרויד נציג מרכזי של הדור הפוסט-אסימילטורי, הדור של אחרי אלו שכבר עברו לפרע שני, ראה כיצד הבהירות הבוהקת של הדחייה הדתית של הדחייה של הדת אצל ההורים התעמעמה אצל הילדים. הדור הקודם, הדור של אביו של שולם, היה הדור אשר בהמשך לסכמה של הספר של משה, הדור שכפר, הם אלה שרצחו את משה, הם אלה שכפרו במסורת היהודית במודרנה. הדור הזה עשה את המעשה הנורא וגם החביא אותו עמוק במעמקי הלא מודע הקולקטיבי, ולכן לכאורה לא היה מודע לעוצמה הרגשית של ההתרחקות מהמסורת. רק הדור הבא, זה של פרויד ושולם, יהיה הראשון שיצטרך להתמודד עם המורכבות הרגשית של טראומת הבגידה של ההורים. מודל הכפירה שאני מציע מסביר מדוע אותו הדור היה באימות מתמיד עם הוריהם, וזה ספרות ענפה. כמו קפקא במכתב המפורסם לאביו, הילדים ראו היטב את שההורים ביקשו להדחיק וסרבו לראות בעצמם. הם ראו כיצד ההורים שדחו את המסורת היהודים עדיין חוו בעוצמה את הפרידה ממנה, את האשמה והאמביוולנטיות. אך בעוד שהדור הראשון הדחיק בהצלחה את כל אלו, הדור השני היו אלו שחוו את חזרתה של הטראומה שההורים הדחיקו, כמו אלו שחזרו אל היהדות לאחר רצח משה. ולכן היה זה הדור שבו היהדות חייבת הייתה לחזור למרכז הבמה. לא מקרה הוא שהמחשבה היהודית גרמנית בתחילת המאה ה-20 חושבת מחדש את מקומה של הדת בתורה הפוליטית ובהיסטוריה, ומשתמשת בקטגוריות יהודיות כדי להבין את העולם. והדוגמאות הן להכביר, זה מפרנץ רוזנצוויג ופרנץ קפקא לבנימין, לוולטר בנימין, לארנסט בלוך, לגוסטב לנדאו, ובאמת הרשימה ארוכה. לא מקרה הוא שמרטין בובר התפעל בשנת 1903, ממש בשיא ההתבוללות היהודית, בשיא הכפירה של היהודים ביהדות, דווקא מן התחייה היהודית, מן הרנסנס היהודי, זה מילים שלו, ברחבי אירופה. אני טוען שהרנסנס הזה לא התרחש למרות המאבק של היהודים ביהדות, או למרות הכפירה של היהודים במסורת. הרנסנס היהודי התרחש בגלל אותה הכפירה. המסורת התחזקה את עצמה בדיוק בגלל הניסיונות למחוק אותה, לבגוד בה, לרצוח אותה. המסורת חזרה כמו שהיהדות חזרה בדורות שאחרי הרצח של משה. בשני המקרים הכפירה בה חזקה אותה ולא החלישה. לסיום, פרויד מציע במשה איש ודת המונותאיסטית מודל מרתק על היחס שבין הכפירה ובין הדת. הוא מראה שהכפירה היא המסע הראשון שהתחיל את ההיסטוריה היהודית, ושהכפירה היא גם המנוע או הדלק של היהדות בהמשך הדרך. זהו מודל רדיקלי,
שכן שום כפירה לפי פרויד לא תחסל את היהדות. להפך, היהדות תשגשג בזכות הכפירה בה. בכך אני טוען פרויד היהודי בין השמונים כמו הגן על דתו, לאחר שבגד בו, לאחר שהדור שלו כולו בגד בה. פרויד הראה שדווקא הוא ואחרים שיצאו נגד הדת וביקשו את הנצרות או את הגרמניות, לא ימוטטו אותה, אלא יבוססו אותה מחדש, יעניקו לה עוצמה חדשה. אם נחזור לרגע לתיאור, אם התחלנו את הערב על היהדות, על האופן שבו אנשים סביב פרויד התנגדו לפרסום של הספר שלו, הרי שאני טוען שפרויד חייב היה לפרסם את הספר על משה, דווקא בזמן ההוא, דווקא לנוכח ההתגברות של אנטישמיות, כי זה היה כתב ההגנה הטוב ביותר שיכול היה להמציא לעצמו ולחבריו. פרויד הוא נציג של דור שלם אשר לנוכח האסון הגדול ביותר בתולדות עמו, כמו אמר לבני דורו, חטאנו. אבל הנה, החטא הזה שלנו היה רק לטובה. חטאנו, ובזכות חטאנו היהדות גם עכשיו תמשיך לצגשג. חטאנו, אבל בזכות חטאנו היהדות תשרוד. תודה רבה. הציונות קמה בעצם בדורנו על סיפור דומה. שכרה יש לנו את הסכסוך של החרדים, שהיה ציונות דתית, וכאילו, יכול, מה שאתה אומר עכשיו, שכל אלה שמתנגדים, הפרוגרסיבים, הליברליים, הם בעצם הם תפקיד ב... אני מסכים לגמרי, אני זה מה שעבר לי בראש שכתבתי את החלק הזה, באמת, כי יש לנו, יש בעיה במאה ה-20, השאלה הכי גדולה היא איך זה שהדת חוזרת? הרי הדת הייתה אמורה להיעלם לפני 150 שנה, ובאיזה צורה היא חוזרת בדיוק. ואני חושב שפרויד, אני חושב שאם לוקחים את זה בגדול, פרויד אומר היא חוזרת בדיוק בדיוק בגלל זה. כלומר, הרגע שבו ניטשה בא והכריז אלוהים מת, זה הרגע שבו הוא גזר עלינו את הדת יותר חזק. ואני חושב שפרויד מציע בעניין הזה תיאוריה נורא מעניינת, כי הוא מציג לנו את חוסר האפשרות שלנו לחמוק מזה. כלומר, לא, ככל שאתה מתנגד יותר לזה, ככל שאתה כופר יותר חזק בזה, פרויד יגיד לך, אתה בעצם, אתה בתוך המשחק הזה בכל זאת, אתה לא יכול לצאת עם זה. וכן, אפשר לחשוב על זה גם מאוד טוב איך שזה קשור במה שקורה בארץ היום, ב-20 שנה האחרונות. אני חושב שזה, כן, זה מעדד מאוד את המציאות המודרנית עכשיו. תודה רבה. שני דברים. ראשית, משה השני שתואר כאן מאוד מתאים ליתרו. אז האם פרויד טען בעצם שזה עוד שם של יתרו, או שהיה משה הראשון, יתרו ועוד משה אחד? זה דבר ראשון. דבר שני, איך פרויד התייחס לסיפורי ההתגלות? הר סיני, אלוהים שיורד בתוך ענן לדבר עם משה, הוא האמין לזה, הוא חשב שזה אגדה, הוא נתן לזה איזשהו פירוש אחר? לגבי יתרו, אני לא חושב שהוא לא... הוא לא, לדעתי, לא ראה, אני חושב שזה יתרו, אני לא זוכר מדויק, אבל לדעתי זה לא, משה המדייני הזה זה לא יתרו, הוא כאילו מקפיד על ההבדל ביניהם. כל סיפורי ההתגלות מבחינתו זה סיפורים שאנחנו צריכים לספר לעצמנו, כדי להסביר את, את העוצמה של הדת עלינו, אין בהם שום קשר למציאות. הדבר היחידי שהוא אומר, הוא אומר, אתה צודק שהיה משיח. כלומר, הוא אומר, היה משיח יהודי. רק שהמשיח היהודי הזה הוא לא מאיזושהי סמכות אלוהית שהגיע ומספר לנו סיפורים. המשיח היהודי הזה היה מישהו שבא ובכוחו הפסיכולוגי כפה עלינו דת שלמה. אז כל עוד אתה מבין משיח במובן הצר הזה, במובן שבו יש אדם שפועל במציאות ולא מתוך איזושהי יחס למשהו שהוא נעלה, אלא מתוך פעולה בעולם ועושה שינויים שהם דרמטיים ומכוננים קיום של עם 2000 שנה קדימה, אם זה הסיפור שאתה מספר, אז אתה מבין משיח נכון. ברגע שעברת לסיפורים על התגלות, למגע עם אלוהים, כל זה מבחינתו זה אגדות שיכולות לעזור לנו להבין מה קורה, לספר, אבל זה, אין להם משמעות מעבר לזה. הערה, מה שאתה בעצם מתאר, אם אני מבצע איזושהי אקסטרפולציה, אתה מתאר תהליך ציקלי שבעצם אף פעם לא נגמר, משום שגם כפירה בחילוניות היא כפירה שתוביל לאמונה, כפירה באמונה תוביל במינים אחרות. אתה מתאר את הסייקל הראשון מתוך דיאלקטיקה ציקלית שהיא אין לסוף בעצם. כן, אני זה הנקודה, אני חושב ש
אני לא בטוח שהייתי אומר שכפירה בחילוניות היא המומנט, אבל אלא שכל הזמן יש יחס אל הדת, היחס בין הדת לבין מי שמנסה לצאת מתוך תחומי הדת הזו. עכשיו בעבר זה נעשה כמאבק, נקרא לזה, בין דת לבין דת, במעבר בין דתי, מעבר בין דתי. אני חושב שבמודרנה זה הופך להיות מאבק שבין חילוניות לדת, אבל אני חושב שהתבנית היא אותה תבנית. זה מעניין, זה יכול להיות מעניין, אני פשוט לא, אז אתה צריך להסביר מה, איך פתאום החילוניות הפכה להיות לאורתודוקסיה. זה יכול להיות, אבל אני חושב שהאופן שאני בו אני מבין בזה, זה תמיד שיש איזושהי משהו שכזה עובר לאורך השנים. אני לא בטוח שחילוניות זה דבר שעובר לאורך השנים, אבל כן, תודה על ההערה. אם אפשר, אם תוכל להרחיב לגבי הטיעון שלך, למה בעצם הכפירה היא מחזקת את האמונה? האם זה בגלל שהמחנה שכנגד מחויב לפתח נוגדנים? האם זה... הטיעון, אם אפשר יותר לפרק, כן. לפרק אותו יותר. הכפירה מעמיסה, מחזקת את הדת, בגלל שהיא האקט של הכפירה הוא אקט של רצח. במובן עמוק אצל פרויד, האקט של רצח במהותו הוא אקט שמייצר אמביוולנטיות אצל הרוצח. ופרויד, הטענה היא ששום דבר הוא לא נקי, הוא לא חד צדדי. כשרצחת את ההגמוניה, נגיד נקרא לזה מונחים של שבתאי צבי, שבתאי צבי הלך נגד הרבנים, אז הוא עושה את זה מצד אחד עם המון אמונה בעצמו, ומצד שני הוא מאוד מרגיש רע עם זה, הוא מרגיש אשמה על זה, הוא מרגיש אי נעימות על זה, וככל שהאקט הזה יותר רדיקלי, ככה אי הנעימות והאשמה מתקיימים עוד ועוד. והטענה של פרויד שהאשמה הזאת ואי הנעימות הזאת לא נעלמת, היא לא יכולה להיעלם. והדרך שבה היא פורצת זה שאו אצלו או בדורות קדימה חוזרים להאשמה הזאת, היא מייצרת בך, אתה לא יכול להתמודד עם זה, והדרך שלך להתמודד עם זה זה פשוט לחזור ולקבל על עצמך את מה שעשית כדי להימנע ממנו. במונחים פשוטים, מה שהוא אומר זה שאם אתה, אם כפרו בדת, האשמה, התחושה הלא נעימה שהכפירה מייצרת, וזה בניגוד למה שאנחנו לכאורה מתארים ומה שקורה במודרנה, האי הנעימות, האשמה והבושה על מה, על מה שעשינו, יגרמו לזה שנרצה לטפל בזה איכשהו, זה כאב פסיכולוגי שצריכים להתמודד איתו, והדרך הכי יעילה להתמודד איתו לפי פרויד זה לקבל על עצמך את מה שעשית. הבנים רצחו את האב, הדרך היחידה שהם מתמודדים עם הרצח הזה, הם לוקחים את האב ומחזירים אותו עליהם. היהודים רצחו את משה, הדרך היחידה שהם מצליחים בסוף להתמודד עם הרצח הזה, ושהם מקבלים את החוקים שלו עליהם. שבתאי צבי רצח את ההגמוניה, רצח את ה... במונחים פסיכולוגיים כמובן, רצח את ה... את הרבנים, הדרך היחידה להתמודד עם זה באמת זה לקבל על עצמך את זה אחר כך, ובעוצמה יותר חזקה ממה שהיה בהתחלה. וזה אולי הנקודה הכי חשובה, שאצל פרויד בהתחלה, כשהדת ברמה של הקיום של העם היהודי מול משה, הדת לא, היא לא מחזיקה אותה מבפנים, היא בדיוק כמו שקורה למצרים עם החנתון. ואם משה היה מת, מוות רגיל, לא הייתה יהדות. מה שהוא אומר, החזרה הזאת בעקבות הרצח, בעקבות האשמה אל הדת כמה דורות אחר כך, מובילה לזה שאתה מקבל את זה על עצמך מבפנים. זה הופך להיות חלק ממך, זה הופך להיות משהו שמגדיר אותך. כלומר, היא הופכת להיות מחוקים שמגיעים מבחוץ למשהו שפועל מבפנים. אבל איך אפשר להסביר את זה בראייה היסטורית? החילונים הראשונים, מהפכת הנאורות, שם אנחנו לא רואים את אותן יסודות של אשמה וחזרה לדת. שם החילון היה חד משמעי. אפשר אולי לומר שאלמלא אירועים היסטוריים משמעותיים במאה ה-20 והפוסט מודרניזם, אולי החילוניות הייתה מביסה לגמרי את הדת. כולנו מכירים את הסחף שעליו ביאליק מדבר. כן, אז אני חושב שאני ארצה להגיד אחרת. אני מבין שזה, אבל אני חושב שיש גם תיאורים היסטוריים אחרים שמראים שזה הרבה יותר מורכב מזה. בוא נגיד את זה ככה, תזת החילוניות היא נורא ברורה. אנשים ניסו נגד החילוניות, הרגישו נורא ברורים לגבי זה, נורא בטוחים לגבי זה, והמשיכו הלאה. אני חושב שעם פרויד אפשר לראות את זה אחרת, ובדיוק התיאור שנתתי לכם של שולם מראה את זה אחרת. לכאורה יש פה תיאור נורא פשוט, הם המשיכו הלאה, אבל הם לא המשיכו באמת הלאה. יש שם משהו נורא אמביוולנטי עם המהלך הזה. יש פה רגע שבו אתה בא ואתה לא מסוגל להשתחרר, ולהפך, אתה מרגיש אשמה על זה, ואתה לא סתם מדליק נרות, אתה גם מעשן סיגר עם הנרות. והרגע הזה הוא בעיניי רגע שמודד על איזושהי אמביוולנטיות עמוקה לעניין הזה, אמביוולנטיות שלפי דעתי פורצת אחרי זה אצל שולם.
שואלים אם תרצה, זה בדיוק החזרה של המותחק, הוא לוקח את הקטגוריות האלה כמשמעותיות ויסודיות להבנה של המציאות שהוא קיים בה. בעיניי לא. אם הטיעון שלך נכון, הוא גם נכון לגבי החנתון, משום שמי שרצח את החנתון זה הכהנים של הדת הקודמת, ואז הם החזירו את הדת שלהם וככה החנתון נכחד. זאת אומרת, יש אנשים יותר קומפולסיביים ופחות קומפולסיביים, אבל זה טענה שהיא לא מחייבת, כמו בפירוש החלומות, שהצפרדע שאתה רואה בחלום זה נסיך. אתה יכול לפרש את זה ככה, אבל ברוב המקרים זה לא יהיה ככה. אז אצל פרויד זה נורא פשוט, הוא פשוט לא חושב שזה אותו סוג של רצח. הוא אומר, המוות של חנתון, הוא אין לו השפעה כללית על העם. הוא אומר מפורשות. כן, אבל הסיפור שמשה מספר, ופה אפשר להתווכח איתו, אבל אני חושב שהסיפור שהוא מספר הוא שהדת הזה, הרצח הזה לא היה משמעותי ברמה, הוא לא התקיים ברמה הרחבה. היו שם עניינים של אליטה שלא עניינו אף אחד, שוב, במובן שפרויד מתעסק בו. מה שקרה אבל אחר כך זה שעם שלם רוצח את משה. בין כמה כהנים שבאים ועושים שם מהפכות לבין עם שלם, לפחות מבחינתו של פרויד זה עם כשעורב, ואז אתה אומר כל העם הזה הוא קומפולסיבי והמצרים לא היו קומפולסיביים ולכן זה לא קרה. אז עוד פעם, פרויד לא נותן את, הוא יגיד אחר כך, הוא יגיד הם יהפכו להיות מי שהם בעקבות הרצח, אבל מבחינת, באופן עקרוני הרצח או המוות של החנתון מבחינת פרויד לא היה בעל משמעות ברמה הכללית, מבחינת העם זה היה ניהול ברמה האדמיניסטרטיבי של ברמה למעלה. אצל היהודים זה עם שלם מבחינתו שהולך ועורג. אתה יכול להגיד אולי שזה לא מתאים, אבל זה לפחות מתאים. כן, אני חושב שיש שם, כן, רציתי פשוט להגיד, דיברת על היחס בין הכפירה והאמונה היהודית, שלהפך היא חזקה את האמונה. האם אתה רואה מקבילות לכך גם בדת הנוצרית והאסלאמית? האם יש מקבילות לזה? פרויד עוסק בנצרות, ומבחינתו מה שמעניין הוא שהרגע שבו מתחילה הנצרות הוא ברגע הפוך. הוא מתאר את זה כרגע שבו דווקא ישו מת עבור הנוצרים. הוא טוען שיש הרבה אשמה בכלל בעולם היהודי בעקבות הרצח. האשמה הזאת היא מאוד חזקה, ואז קורה משהו שעם ישו הם לא רוצחים את ישו, ישו מת עבור הנוצרים, הוא מנסה לקחת על עצמו את האשמה, הוא מת עבורנו, לפחות אומר. וכשהוא עושה את זה הוא אמור לקחת את האשמה ולנקות אותה מהסקציה או מהקאט שתהפוך להיות נוצרים בעתיד. במובן הזה הוא דווקא מתאר את הדת הנוצרית כדת ללא אשמה. אבל, וזו נקודה מאוד מעניינת אצלו, בעוד שאצל היהודים הוא מזהה תכונות כמו רציונליות ותבונה ושליטה על יצרים ויכולת מחשבה גבוהה, כולל ספיריטואליות, בזכות הדת המונותאיסטית שגרמה לנו להרגיש אשמה. כלומר, תחשוב על זה כמו אדם נוירוטי שיש לו יכולת, הוא מרגיש הרבה אשמה, אבל בעקבות זה יש לו יכולות של שליטה עצמית ותבוניות. אז הוא אומר, הנוצרים אין להם את זה. הנוצרים באופן עקרוני, בגלל שהם הצליחו לנקות את האשמה מעצמם, בזכות זה שמישהו אחד לקח את כל האשמה והטיל את זה על עצמו ומת וגמר את הסיפור, אז מבחינת הנוצרים מה שקורה, מבחינת פרויד מה שקורה, זה שיש לנו עם שלם שמרגיש פחות אשמה, אבל בגלל שהוא מרגיש פחות אשמה הם פחות תבוניים ופחות רציונליים ויותר חולשניים. אפשר לקנות או לא לקנות, אני לא כל כך קונה את הסיפור הזה עקרונית לגבי הנוצרים או היהודים, אבל אני כן, זה מעניין לראות כפרדיגמה שכשהוא חושב על הנוצרים הוא חושב עליהם דווקא כאלו שכשהם ניסו לטפל באשמה, זה לא באמצעות רצח אלא באמצעות מישהו שלוקח את כל האשמה על עצמו ופשוט מת. וזה זה ה, זה ה, זה שתי אפשרויות אם תרצה שהוא מוצא. זה יכול להיות, אבל אני עדיין חושב, זה לא מה אני מסכים איתך, אבל זה לא מה שפרויד מבין בתוך הנצרות. מה שהוא מבין בנצרות זה האקט של לקיחת האשמה על ידי ישו. טוב,
טוב, שאלה אחרונה חביבה, מי היה פה שרצה? קצת אולי יותר בכיוון של מידע, האם אתה יכול קצת להתייחס לנושא איך בכלל פרויד הגיע לתיאוריה הזאת או לתיאור הזה של שנראה לחלוטין לא קנוני לגמרי, יש ספר שעל זה בנוי כל העניין, אני מחפש קצת יותר אינפורמציה בנושא הזה. האופן הרשמי הוא שיש ספר של סלים שזה חוקר תנ"ך שמצא בשנת 1922 בגרמניה, יצא טענה שבעקבות כמה פרקים בחזקיה אני חושב, או שהיה, אני לא זוכר, שהיה לפי דעתי, משה נרצח במדבר, זו טענה שלא כל כך נבלה התייחסות בספרות ופרויד יושב עליה. טענה אחרת שהוא מספר, יש שם מאייר, אני חושב שיש כמה חוקרים שהוא ככה מדי פעם מציין אותם, אבל האמת היא, וזה קורה דרך אגב גם עם משה ועם פרויד בטוטם וטאבו, הוא לא מתעניין במסורת המחקרית, והמסורת המחקרית מבחינתו זה רק כלי להגיע לטענות שהוא מוצא. האופן שבו הוא חושב על ההיסטוריה, וזו הטענה החשובה, הוא חושב עליו דרך המודל של האדם האינדיבידואל. וכשהוא חושב על איך שדברים קורים אצל הפרט, כשהוא חושב על האופן שבו אנחנו מתעצבים, תלוי בטראומה, הוא משליח את זה על על המציאות. והוא אומר מפורשות, למשל, כשהוא מדבר על טוטם וטאבו, הוא אומר, אין שום עובדה שתוכלו להראות לי, או להציג לי, שתבוא ותגרום לי לאבד אמון במערכת שאני מציע לכם. והסיבה היא, וזו סיבה מאוד מעניינת, הוא אומר, כל התיאורים שאתם מכירים, מתארים לכם את המציאות, מתארים את המציאות ההיסטורית מתוך המודע. כלומר, מתוך הסיפור שאנחנו רוצים לשמור לעצמנו. זה הסיפור שבו משה היה נביא חשוב, ושכל הדברים התנהלו בצורה תקינה. אבל הוא אומר, יש סיפור אחר, סיפור עומק, שהמחקר ההיסטורי לא מסוגל לאתר, כי המחקר ההיסטורי מתבסס על עדויות שנכתבו, על האינטרסים של מי שכתב אותם. אני, פרויד, מצליח לקרוא מתחת לאינטרסים האלה, ולהביא לכם עדויות מתוך הלא מודע של העם. במובן הזה, לא משנה מה תגיד, אני תמיד יודע יותר טוב, בגלל שאני חושד באמירות המודעות שלך, ומגיע לדברים מלמטה. אז במובן הזה צריך להגיד את האמת הקשה, שפרויד מבחינתו, גם אם יש סלין וגם אם אין סלין, הוא יגיד שרצחו את משה, סלין עוזר לו כדי להגיד את זה, אבל זה לא הסיבה שהוא אומר את זה, וזה גם לא, אם יפריחו את סלין, זה לא יוביל לזה שהוא יגיד שהרצח לא בוצע. הוא ממש חושב על האירועים היסטוריים תחת מבנה, מבנה האדם, וברגע שהוא צריך לתאר בצורה יעילה ונכונה את האדם דרך את העם, את המהלכים הרחבים יותר, בעיקר דרך הקומפלקס האדיפלי, מרגע זה והלאה זה כבר הפך להיות שלו ואין בו ניסיון הלאה. וטוב. אז רציתי לשאול ככה, כי היה נדמה לי שאוקיי, יש את, לכן אומרים על פרויד שהוא בלתי ניתן להפרחה ושהוא לא מודעי, נכון? בגלל שבסופו של דבר ברגע שזה לא מודע, אז אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה על לא מודע ואתה אף פעם לא תוכל. אבל נדמה לי שאתה בעצם עושה מהלך פרוידיאני בעצמך, אתה עושה מהלך פרוידיאני כמו שהראית על שולם ועל היחסים הבין דוריים, וגם רמזת כאן שלמעשה אפשר בהחלט להשתמש, לנצל את התיאוריה הפרוידיאנית גם על מה שקורה איתנו היום. אז איך אתה, איפה אתה עומד מול הבעייתיות הזאת נגיד בתיאוריה הפרוידיאנית שהיא לא מדעית ושלמעשה היא כמו תורה ספרותית בעצם? תודה. אני חושב שאני מה שלי מאוד, מה שמוצא חן בעיניי באופן מחשבה הזה, שזה מודל לחשוב על ההיסטוריה בצורה אחרת. עכשיו אני חייב להגיד, שאלו אותי כבר, מה, האם שבתאי הצביע התנהלות ההיסטורית מתאימה או לא מתאימה, אני חושב שזה קצת כמו ללכת, וסליחה שאני נתלה באילנות גבוהים, קצת כמו ללכת להגל, ולהגיד לו, הגל אתה נותן לו תיאור היסטורי, רגע, אבל פה זה לא עובד. אני לא חושב שיש משהו שיהיה איזה משהו שיגרום לו לחשוב אחרת על התהליכים ההיסטוריים. אני חושב שבשלב מסוים, גם פרויד וגם הגל וגם אחרים קצת מתנתקים מהמציאות האקטואלית ואומרים, ככה אנחנו מבינים עולם. זה הדרך שלנו, זה המודל שלנו לחשוב על המציאות. זה הדרך שלנו לפרש תהליכים היסטוריים. עכשיו,
אם זה לא עובד אז יש בעיה וצריך את ה... ואולי זה סיבה לתקן משהו, אבל אני חושב שזה אם דוחפים אותם באמת הכי רחוק הם לא, לא ירצו לעשות את זה. אני לא חושב שיש משהו במציאות הזאת ש, שאפשר לבוא ולהגיד נגד פרויד ולהגיד זה לא נכון, ואני חושב ויש עם זה בעתיות, אבל בעיניי זה עדיין מסקרן מאוד כמודל לחשוב על ההיסטוריה, גם אם לא תמיד הוא עובד, אבל זה עדיין כמודל, כתיאוריה, אני חושב שבמובן הזה יש לו תועלות בפני עצמו. תודה רבה לכולם.